נגיד שזה אתה, פחות או יותר. ואלה הנכדים שיהיו לך בעתיד. בעתיד הרחוק, כן? נגיד שאתה שכיר, שאתה עובד כאן כבר שנתיים. הוא מרוויח. מוס מינוס, אין טענות. ונגיד שזה המעסיק שלך, שבכל חודש מפריש לך סכום קבוע לכספי הפנסיה, כדי שתוכל להזדקן בכבוד. אבל לקרן הפנסיה שלך יש דמי ניהול גבוהים. נגיד בשיעור של 4% מההפקדות החודשיות. והכסף הזה מתקזז מסכום הפנסיה. עכשיו אתה יכול לבקש מהמעסיק שלך לעבור לקרן שבה דמי ניהול נמוכים. משרד האוצר דאג שתקבלו מחיר נמוך בעבור ניהול הפנסיה שלכם. תוכלו לחסוך עד 2,000 שקלים בשנה. קרנות פנסיה ברירת מחדל בדמי ניהול נמוכים, שכל עובד זכאי לעבור עליהן. בקשו מהמעסיק לעבור לקרנות ברירת המחדל המוזלות, כדי שתוכל לפנק את הנכדים שלך. משרד האוצר, נטו בשבילך.